י"ב באב, תשנ"ב. יום אחרי שהוא נולד, עמדתי איתו ליד החלון בבית החולים, היה לילה. הסתכלתי באורות בכביש. פתאום צבי הרים את הראש שלו, וסובב את הראש לכיוון החלון, כדי להסתכל באורות הנוצצים בחוץ. אני חייבת להגיד שממש נבהלתי. זה לא דבר שתינוק בן יומו אמור להיות מסוגל לעשות. ומאותו יום הוא התפתח מאוד מהר. הוא התהפך מהר, והתיישב, וזחל, ועמד, והלך. הכל מאוד מהר, כאילו אין לו זמן, כאילו הוא צריך להספיק הרבה. מאז שהוא היה פעוט, הוא אהב לחבק ילדים, ולבלות איתם, גם בגן, גם בבית הספר. תמיד אהב להיות במחיצתם של ילדים אחרים. התכונה שהכי בלטה אצל צבי כבר מאז שהוא היה ילד, זה הלב הענק שלו. הטוב לב, הפשטות, הוא ראה את הטוב בכל אחד. מי קשה לו, צבי רץ לעודד אותו, לחזק אותו, נתן פידבקים, יא מלך, יא גבר, בעברה של צבי כמובן. אחד הדברים שאני לא אשכח, שאנחנו בבית ספר, ביסודי, איך שהיה צלצול, או שנייה לפני הצלצול כבר, אנשים היו עומדים בדלת, לרוץ לתפוס את המגרשים. היה את המגרש כדורסל, מגרש כדורגל, רצים לתפוס את המגרש. ואני רואה שפעם אחת צבי אומר לי, בוא שנייה. אני אומר לו, מה? היה איזה ילד אחד שאף פעם לא היה לו חברים, היה יושב בכיתה, בפינה, בדרך כלל אפילו לא יוצא מהכיתה. והוא אומר לי, תסתכל עליו, כל הפסקה הוא פה לבד. ואני אומר לו, נו, אז מה? בוא נצא. והוא אומר לי, לא, אם הוא לבד, בוא נהיה איתו. וזה שוב, זה משהו שרק אחרי שנים אני יכול להגיד, וואו, כמה רגישות, כמה לב, כמה דאגה הייתה לו, וראייה מרחבית, וזה משהו שאני לוקח אותו לכל החיים. היה לו אופניים שחורות גדולות, הוא היה מרכיב אותי עליהן לכל מקום. תמיד ידעתי שיש מישהו גדול מלפניי ומאחוריי ששומר עליי. הוא פעם בטעות זרק לי איזשהו משהו ונעלבתי, לא משהו דרמטי, אפילו לא זוכר מה זה היה. והוא היה כל כך אדם רגיש שהוא לקח את זה קשה שהוא פגע בי. ויום אחרי זה הוא הכין לי מעטפה קטנה עם ברכה אישית שהוא מתנצל ושזו לא הייתה בכוונה. והכניס שם 30 אגורות ואמר, בוא לך לישיבה, לקנות לך קפה. צבי באמת היה רגיש לכולם, שחס שלא יפגע במישהו, ובאמת לדאוג שהוא בסדר עם כולם ושכולם שמחים. הייתה לו אהבה לכל אחד ונתינה אינסופית. ככל שצבי גדל, נוכחתי לדעת עד כמה הוא נחוש, כמה הוא מבין מה טוב, מה לא טוב, מה נכון, מה לא נכון. וסיפור שיכול להמחיש את זה, הוא הסיפור שבו הוא פוגש את אשתו בפעם הראשונה. בכיתה י' הוא הדרים לאילת עם 10 חברים. במהלך השבוע הם היו בהוסטל, אבל החליטו לקנות ארוחות בבית מלון לשבת. ובשבת, במהלך הארוחה, כל החברים יושבים באמצע חדר האוכל, וצבי חטף במבט את המבט של טל. טל הסתכלה בו, הוא הסתכל בטל, וכל הזמן החליפו מבטים. החבר שלו ישב לידו, שאל את צבי, היי צבי, אתה רוצה שניקח את המספר שלה? הוא אמר, כן. כשצבי חזר הביתה, נכנס לחדר העבודה, שם שלמה ואני ישבנו, והוא אמר לי, אמא, שבי. אף פעם צבי לא דיבר איתי כך. אמרתי, מה זאת אומרת? אמא, שבי. התיישבתי. נו, איך היה קורס צבי? אמא, פגשתי מישהי. אוקיי, אז איך היה הקורס? לא, אמא, את לא מבינה. פגשתי מישהי. אוקיי, איך קוראים לה? קוראים לה טל. נחמד. ואיך היה הקורס? לא, אמא, את לא מבינה. אני אוהב אותה. אתה אוהב אותה? צבי, אתה לא יודע מה זאת אהבה. אבל האמת היא שהוא כנראה כן ידע. ו5.5 שנים לאחר מכן, לאחר הסדיר, צבי וטל התחתנו. כשהתחתנו עברנו לגור בסעד, אני כבר גרתי שם כסטודנטית,
וצבי הצטרף ועברנו שם לדירה אחרת. למדנו בספיר, אני למדתי תקשורת וצבי למד הנדסאי בניין. וזאת הייתה תקופה ממש ממש יפה. הוא היה אבא מאוד מאוד דואג. עומר היה משתעל בלילה שהוא כזה קצת, שנשמע לו כזה צינון, אז זה היה כזה היסטרי, וואי, מה יש לו? צריך לשים לו טיפות, צריך לעשות לו אינהלציה. תמיד הוא נתן חום ואהבה בכמויות, ואני זוכרת שגם כשהוא היה כועס על עומר, הוא היה מתעצבן והוא היה צועק, הוא מיד אחר כך היה נרגע והוא היה הולך והוא היה מבקש ממנו סליחה. תמיד זה היה לו חשוב לסגור את הפינות האלה עד הסוף, וזה משהו שלקחתי מצבי ממש. סחב כל כך הרבה על הגב שלו רק בשביל שלי ולילדים יהיה טוב. הוא עשה הכל למעננו תמיד, תמיד היינו לנגד עיניו, כאילו קודם כל טל והילדים ואחר כך אני. וגם כשהוא היה עושה, או יוצא לעשות מצוות, כי הוא היה כל כך אוהב לעשות את זה, אז כאילו, שנייה הוא היה חוזר הביתה, הוא היה מקלח את הילדים, עוזר לי כזה עם השכבות, נרדם איתם כמובן, נוחר קצת, מתעורר אחרי שעה, ואז הוא היה יוצא לדרך ועושה את מה שהוא רוצה לעשות, הולך לעזור לשכן, לא יודעת מה, לבנות, איך אומרים, לעשות את הרצפה שהוא בדיוק עשה בבית, או לבנות איזה פרגולה. כשבנינו פה, התחלנו לבנות את הבית ועשינו את הפיתוח של המגרש, היה איזה טעות במדידות, והוא עזר לי. וגם אמרתי לו פעם, תשמע, אני צריך שתבוא תמדוד את השטח. אז כמה אתה לוקח על זה? אז הוא אמר לי, אני לא לוקח לך כסף, איתן, זה בחינם. אמרתי לו, צבי, אין כזה דבר, זה עבודה שלך. אני רוצה לשלם לך, כמה זה עולה? אז הוא אמר לי, קצת בכעס, איתן, אני היום בלילה הולך למדוד לך את השטח, וכמובן הוא היה עסוק ברמות מטורפות, זה היה באמצע הלילה. אם אתה רוצה לבוא להיות איתי, יהיה לנו כיף ביחד. אם אתה לא רוצה לבוא, אני הולך למדוד לך את השטח ואני לא אקח לך על זה כסף. צבי לא היה מעגל פינות בשום חסד. הוא היה עושה חסד, היה עושה אותו, מתחיל אותו ועושה אותו עד הסוף, ולא היה מחסיר שום דבר. שום דבר לא היה מחסיר. אנשים שפעם אחת הוא התקשר אליי, תקשיב, יש איזה מישהו, אני חייב לדבר איתך על איזה משהו שקרה פה ביישוב. ואני הייתי בכלל באמצע רחוק, כאילו, הייתי אחרי בוצץ, עשיתי טיול לילי, הוא אמר, אני בא אליך. אמרתי לו, אחי, אני באמצע, אחרי בוצץ רחוק במדבר. אני בא אליך. קיצור, הוא בא, נסע עם האוטו, חנה ליד בוצץ, הלך איזה 2 קילומטר עד שהוא הגיע אליי, והוא בא ואומר לי, תקשיב, ראיתי פה משהו עם אחד החבר'ה שזה נורא הציק לו, הוא דאג לבן אדם הזה. שהוא יצא מהעבודה בקידה, ובדרך ראה 3 טרמפיסטיות, ועצר. אמר להם, לאן אתם צריכות? הם אמרו לו לביקה. שזה לא היה במסלול שלו בכלל, הוא אמר, אני נוסע בני אדם, אבל בואו אני אקח אתכם. בשביל להבין את הסדר גודל, זה 40 דקות, חצי שעה לכל כיוון, לרדת מרימונים לביקה ולחזור. מאז שאני זוכר את עצמי בתור ילד, תמיד הסתכלתי עליו בתור הרבה יותר מאח. הסתכלתי עליו בתור דמות שאליה אני רוצה לשאוף. הוא פשוט היה שם בנקודות המשמעותיות של החיים שלי ממש. נכח בזמנים הנכונים ואמר את הדברים הנכונים. אני זוכרת שירדן נולד, אז הוא הגיע לבית חולים באיזה 1 בלילה, ישבנו באיזה 1 בלילה ככה בחוץ. ואני זוכרת שהוא פשוט אמר לי, אל תתבאסי על מה שאת מפספסת, תהני מעכשיו, מהקיים, כאילו תהני מזה שאת עכשיו ביחד עם הילד. הוא הבהיר לי מה זה להיות אימא בשנייה. כשהייתי צריך לעבור דירה, ניסיתי כל כך הרבה דרכים, איך אני עובר דירה, עזרה עם חברים, עגלות, רכבים, פשוט לא מצאתי. בסוף, out of nowhere, התקשרתי אליו, אמרתי לו, על הצבי, אני צריך עזרה, אני צריך לעבור דירה. הוא אומר, מה זאת אומרת? עכשיו אני בא. ובאותו יום פשוט עשינו את המעבר, זה היה מטורף. בדיעבד מסתבר שהוא הבריז לכל מיני מפגשים חברתיים שהוא קבע עם חברים אחרים. אני הייתי יותר חשוב לו בנקודה הזאת, הוא פשוט רצה לעזור לי. ואני יודע מהרבה אנשים אחרים שגם הם הרגישו בדיוק אותו דבר. כי הצרכים שלו הם באים אחרי הצרכים של האחרים. הייתה לנו משלחת של 180 ילדים יתומים ונכי צה"ל לקפריסין, וצבי היה בתפקיד הרגיל שלו כמנהל לוגיסטי, שזה אומר להיות אחראי על כל האוכל וכל בעצם הלוגיסטיקה של המשלחת. והתחלקנו ל2 קבוצות, וצבי התנדב להיות בטיסה הראשונה של 6 בבוקר, בשביל להתארגן מראש עם כל הציוד והכל, ולהיות בעצם כוח חלוץ.
ולילה לפני המשלחת אני רושם קוד וואטסאפ של הצוות, שאנחנו בעצם 40 אנשי צוות, מי יכול להגיע למחסן של העמותה לעזור לי בהעמסות. יש אחד שחזר ענה לי מיידית, אני מגיע. נפגשנו בערך, שלחתי את ההודעה ב-10 בלילה, נפגשנו ב-11 בלילה, ואחרי שעה של העמסות, אני מבין שצבי טס בעוד פחות מ7 שעות, הוא עוד לא ישן, עוד לא הגיע לשדה תעופה, עוד לא ארז, עוד לא כלום, ובמקום קצת לנוח, להיות עם המשפחה, קצת שיהיה לו אנרגיות, לא, הוא בא להתנדב ולעזור שהוא לא היה צריך, בטח שלא שהוא טס ב6 בבוקר, ואת 3 שעות שינה שהיה אמור להיות לו, הוא ויתר עליהם, ישן במקום זה שעה בשדה תעופה, וזה בעצם מראה את צבי שלא מעניין אותו השינה שלו, הנוחות שלו, הכיף שלו, קודם כל זה השער, קודם כל זה הילדים, קודם כל זה האחרים, וההוואי והכולם והביחד. הוא היה רגיש לכל, הוא היה נכנס לאירוע, קודם כל הוא היה, כשהוא היה נכנס כולם האירועים שהוא הגיע. אבל כשהוא היה נכנס, הוא דבר ראשון לדעתי היה קולט את אלה שלא מצאו את מקומם. מי שיושב בצד, טיפה שקט, וניגש אליו ומדבר איתו, ומושך אותו ומביא אותו לשולחן, זה היה צבי. הוא הסתכל תמיד על כל אחד בפני עצמו, כל אחד באמת ממקום של ענווה, ומבחינת שבאמת לכל אחד ירגיש בנועם ובנוח. חזרנו מהר הרצל ב-30. אז בחזרה ירדנו לכיוון הבית. בבית שלנו יש ירידה למטה, ובצד ימין יש תחנת אוטובוס. יושב שם כמעט באופן קבוע, איזה יהודי מבוגר, גלמוד, יושב שם כל היום. יש לו אוזניות על האוזניים, יושב ומסתכל על האוטובוסים ועל התחבורה, לא עושה כלום. אז כשעברנו, טל ראתה, את אומרת, וואי, המסכון הזה עדיין יושב פה. אז עומר אומר, את יודעת, אמא, יום אחד ירדתי פה עם אבא, והיה לנו מגש פיצה ברכב, ואבא עצר, וחתך משולש, והלך ונתן לו, לאותו אחד שיושב בתחנה. קודם כל התרגשתי לראות שזה אחד הדברים שעומר זוכר מאבא שלו, שזה... דבר שני, תראו מה זה, אני אומר לכם שצבי ראה את כולם. לפעמים הייתי עובר, מסתובב עם צבי, פתאום אני רואה אותו מדבר עם כל מיני אנשים שנראים כביכול מבחינה חיצונית שלא קשורים אליו בשום צורה. מה לך ולהם צבי? אבל זה באמת צבי חי את זה, שהוא לא ראה את החיצוניות של הבן אדם. באמת, אמיתי, הוא ראה את הפנימיות של כל אחד ואחד, ולא עניין אותו איך הוא נראה ואיך הוא מתלבש ומה הוא עושה. זה באמת היה טבוע בו. בשנה הראשונה צבי הגיע אליי לכיתה, ילד חנון. ראיתי אותו ככה מסתובב יותר עם החבר'ה שהם יותר מאתגרים, אלה שפחות מתפללים, אלה שהפה שלהם, נגיד ככה, פחות נקי. וזה הדאיג אותי קצת. כיוון שהיינו ביחסים טובים, אז שאלתי אותו ככה ברגע פתוח, תגיד צבי, למה אתה אוהב דווקא להסתובב איתם? אז הוא חשב שנייה ואמר לי, הרב, תשמע, הם לא שיפוטיים. הם מקבלים אותך איך שאתה. והם אמיתיים. לידם אני מרגיש שאני לא צריך לשחק את עצמי. צבי תמיד היה עולה לבית כנסת, שקית עם החולצת הוואי שלו, מכנסיים קצרות וכפכפי טבע. שבת אחת שבה צבי והמשפחה שלו התארחו פה, הוא ירד למטה, התארגן לצאת לבית כנסת, ואני מסתכלת בו. אמרתי, צבי, ככה אתה הולך לבית הכנסת? הוא היה לבוש בחולצת הוואי, בכפכפים. אמרתי, צבי, קצת לכבד את המקום, מה אתה אומר? והוא הסתכל בי, הסתכל ישר לתוך העיניים, ואמר לי, אמא, זה לא חשוב. יותר מאוחר, שלמה סיפר לי שבבית הכנסת הוא חיפש את צבי, תמיד שמר לצבי מקום לידו בבית הכנסת, וצבי לא הגיע אליו, לא התיישב לצידו, ולכן הוא הסתובב לראות איפה צבי. פתאום הוא מגלה את צבי, עומד מאחורה בחולצת הוואי, אבל הטלית מעל הראש שלו מכוון כלפי השמיים, והידיים שלו כלפי השמיים, והוא מתפלל בכזו כוונה
שלמה חזר הביתה ואמר, מינה, את יודעת מה? זה באמת לא חשוב. והוא לא היה דוס עם פאות. הוא לא היה דוס עם פאות, והוא לא היה פרומר על ההלכות, והוא לא היה מגיע ב8 לתפילה, אבל הלב שלו היה מדויק. הנביא מיכה ממקד את העשייה של האדם בעולם הזה ב3 עקרונות. הגיע לך האדם הטוב, ומה השם אלוקיך דורש ממך. כי אם עשות משפט ואהבת חסד והשנא הלכת עם אלוקיך. זה בדיוק צבי. הוא ידע מה העיקר ומה טפל בעולם הזה. הוא התמקד בעיקר, הוא עשה חסדים לכל אחד. לעזור כמה שיותר למי שצריך, והכל בהשנא הלכת. הכל הוא עשה בשקט, בהסתר, הוא לא סיפר, הוא לא דיבר, הכל נודע לנו רק אחר כך. אבל הוא ידע שבעזרת המעשים הטובים שלו, בעזרת העשייה והעזרה לזולת, הוא מאחד את עם ישראל ומקרב את הגאולה. גם בעניינים של אמונה היינו כזה באותו תדר ודיברנו את אותה שפה והאמנו מהבפנוכו שלנו, הייתה לנו אמונה, עדיין יש לי אמונה שהיא בוערת בתוכנו. יום שישי אחד אמרתי לו, ממי, אם אני אשים רק חצי כיסוי ראש, ואז כאילו אני אגיע למעלה לשמיים, יגידו לי, את פסולה כי שמת חצי כיסוי ראש, כאילו, זה לא פייר. אני עושה את ההשתדלות שלי. נראה לך הגיוני? ואז אני זוכרת שזה כזה מערבב את האוכל כזה במטבח, ואז הוא עוצר, הוא מסתכל עליי ואומר לי, ממי, שאת תגיעי למעלה, לא ישאלו אותך למה לא היית משה רבנו, ישאלו אותך אם היית הגרסה הכי טובה שלך, של עצמך, של טל מרץ. את היית הגרסה הכי טובה של עצמך? ואם היית הגרסה הכי טובה של עצמך, אז מה את דואגת בכלל? ופתאום כאילו, זה היה כמו פיצוץ כזה, שאמרתי, וואו, אימא'לה, כאילו... לפעמים צריך משפט אחד כזה קטן כדי להרגיע את הנפש, וזה בדיוק מה שהוא ידע לעשות. הוא ידע להגיד לי תמיד את הדבר הנכון, בזמן הנכון. הוא הכיר את כל כולי, את כל הרבדים שבי, והוא ידע איך לגרום לי להרגיש טוב. לפני חצי שנה בערך, אשתי ואני רצינו לקנות מגרש לבנייה, וכמובן שהתייעצתי עם צבי המון על השטח ועל סוג האדמה ומה צריך לעשות וקירות תמך והכל. והיינו ממש בשלבים אחרונים של חתימות, והעסקה באמת משום מקום פשוט התבטלה לחלוטין. והיינו באמת הייתי מבואס לאללה. אחד הטלפונים הראשונים שעשיתי זה היה לצבי, שמספר לו שכאילו כל מה שעבדנו עליו בסוף ירד לטמיון. והוא משום מקום, בנונשלנט שלו, באמת, בכוחות שלו, אחי, עזוב אותך, זה לא היה שלך, יבוא לך משהו הרבה יותר טוב, תשכח מזה, תמשיך הלאה. ופשוט בשנייה הרים אותי חזרה למעלה, באמת מעצבות לככה להרים את הראש, להבין שהכל לטובה. ובאמת אמרתי לאשתי שכל אחד צריך מישהו כמו צבי בחיים, שפשוט ידע להרים אותו בכזאת כלילות, באמת מעצבות, מבאסה, ובשנייה, במילה אחת, לא צריך יותר מזה, הרים אותי חזרה למקום הנכון. באחת הפעמים שעבדנו בקידה, אז ממש נכנסנו שם לאיזה תעלה, לחפור, שכאילו נפתח שם הביוב, וממש סרט, כאילו, סיפור מההפטרה מה שהיה לנו שם. ואני יצאתי מבואס, כאילו, אחרי כמה שעות נכנסנו לתוך הלילה, והייתי כזה באווירה לא טובה. אז תופסתי, מסתכל, אומר לי, מה יש לך? מה, אתה גנוב? תגיד תודה רבה, זה ביוב של ארץ ישראל, זה ביוב של יהודים. אני זוכר שהייתה איזו תקופה שהיה כל הזמן אומר, שמע, בצה"ל אני עובד קשה, אני לא רואה את הילדים, אני לא רואה את טל, אני ממש קשוח לי, אני לא יודע מה לעשות. ובאיזה יום אחד אמרתי לו, תשמע, תשחרר את העבודה, אתה גם ככה בתחילת דרכך, זה לא שאתה חייב את הכסף, גם טיפה תתפשר, יהיה בסדר. ואני זוכר שהוא התלבט ואמר לי, שמע, בצה"ל, אבל אני בונה את ירושלים. פרפקציוניזם שלו בעבודה, הוא לא ויתר על כלום. הוא דרש מעצמו 100%. אמנם הוא היה מגיע עם כפכפים, אבל זה היה רק למראית עין. חוץ מהכפכפים, הכל היה מושלם. הוא לא נתן ששום דבר לא יעשה בצורה המושלמת ביותר. בשלב של הגשת החשבון הבא, הוא פשוט ישב על המספרים, הגיש חשבון, ופשוט אמר לי, תקשיב, אתה צריך להוריד לי כסף. אתה צריך לקחת ממני כסף. מהסעיף הזה, אתה צריך להוריד לי כסף. אני צריך להחזיר לך ככה וככה שקלים.
וזה משהו שלא טריוויאלי לקבלנים, בטח לא קבלני עפר ולא קבלני פיתוח. המצפן הערכי תמיד היה לפניו. פעם אחת שלחתי לו איזו הודעה, בלי להגיד לו בוקר טוב. צבי, שומע, ישר נכנסתי לעניינים של זה. ואז הוא שולח לי הודעה, רויצמן, מה נהיה ממך? מה זה בלי בוקר טוב? אל תיתן לאנשים לשבש אותך, שלא ישבשו אותנו, תאמין לי, זה הכי חשוב. כשהעבודה קצת נמשכה, ופשוט הוא דפק בדלת עם אריזה, אריזת גורמה כזאת של ינות ודבש, ואנחנו בהלם, אבל גם קצת לא בהלם, כי אנחנו כבר הכרנו שיש פה נשמה מאוד מאוד גדולה, אבל הרגשנו שאנחנו, אם כבר צריכים לתת לו תשורה, והוא פשוט אמר על כל האבק שאתם סופגים, עוד ועוד זמן, מזמן זה היה צריך להסתיים, והכי התרגשנו מהמחווה הזאת שסימלה באמת את האדם היוצא דופן הזה בגזרה. התכונה המרכזית שאני לוקח כאילו מצבי לחיים זה הנתינה והתרומה. ואני זוכר לא מעט לילות שאני עובר כאילו במרוץ האינסופי שלי בלילה בין לראות שהגדוד ההוא סיים לבין לראות שעכשיו אפשר לצאת או אי אפשר לצאת. צבי יראה אותי עובר ויגיד לי, המגד, אפשר לפנק אותך באיזה כל הכרה? עכשיו, זה תכונה, זה שתי תכונות שאני חושב שהן מדהימות. זה א', לזהות את הבן אדם בתפקיד, וב' וזה לדאוג כאילו שיהיה לו טוב בלב. אני מכיר את צבי מיולי 2017, זה היה בעצם הפעם הראשונה שאני זוכר שפגשתי את צבי, זה היה בשיזפון, באימון נגביסטים. ומהרגע הראשון ראיתי בן אדם שהוא כולו לב, יודע מה הוא רוצה, תמיד עוזר לכולם, אם מישהו מסתבך עם התפעול של הנגב, היה הראשון להיות שם, תמיד עזר. תמיד ידעתי שאם אני צריך משהו, צבי הוא הראשון שאני אקרא לו וידע שיקבל מענה בכל דבר. אני בזמנו הייתי אחראי על הקרן עזרה הדדית של היישוב, וכל פעם הייתי כותב דברים בקבוצות מסוימות, שמי שיכול לעזור בכל מיני פעילויות כאלה ואחרות. וצבי, בכל הודעה שעלתה, אין הודעה אחת שלא קיבלתי ממנו מענה. אני נזכר בסיפורים שהיו על הציר הזה בין פה לבין קידה, שזה ציר ששם עבדנו. צבי פשוט באמצע אומר לי, תשמע, אלישע, אנחנו חייבים לעצור, יש שם הרבה חוות והרבה נקודות חדשות על כל הציר הזה, ואנחנו צריכים לעצור את העבודה, ללכת להוציא 10,000 שקל מזומן, להיכנס פה לכל גבעה, לכל חווה, לתת להם 1,000 שקל מזומן. אנחנו בעזרת השם נצליח להקפיד על מעשר, אחי, ולתת הרבה צדקה, והשם רואה את זה ודואג לנו, אחי, שנוכל להמשיך לתת מעשר. הוא כל יום היה קם בבוקר עם שיגעון חדש, ואני כל יום הייתי צריך להוריד אותו מהשיגעון הזה. היום צריך לשים קופת צדקה על האמר. אני אומר לו, מה רץ? אתה לא יכול לשים לי קופת צדקה על האמר? מה, אנחנו ליצנים? אם הקופת צדקה המרשרשת הזאת היא קשורה לי מחוץ לאמר, שאנחנו נכנסים לעזה? לא, הוא אצלו, המטרה של הקופת צדקה הייתה כל כך חשובה, הוא החליט, הוא קושר לי אותה שם על האמר. דווקא בזה נכנעתי לו, אני חושב, אחת המלחמות היחידות שם נכנע. היו מלחמות שהייתי נכנע לו. איתן היקר, שנזכה למצוא דולרים בעזה ולהכניס אותם לתוך המיליון קופות צדקה שלך. כפרה עליך, השם ישמור אותך. תודה לך על הזכות. חנוכה, היינו עמוק בית ג'באליה. היינו באיזשהו מקום, איזשהו מחפורת כזאת, ובו ישבו כל המחבלי נוח'בות העצורים. ומרנץ רתח שם. רתח, אדם שלא בידע רק מלראות אותם. של כולנו, אבל שלא במיוחד. אמרתי לו, מרנץ, בואו נלך להדליק נרות חנוכה על הראש שלהם. והדלקנו נרות חנוכה, וברכנו, ושרנו שירי חנוכה. אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה! צור ישועתי לך נאה לשבח. זה שימח אותו, זה היה בשבילו לעמוד שם, לשיר שירי חנוכה מעליהם ולהדליק את הנרות, למרות הכל. זה היה בשבילו ניצחון עצום, ברגע שאני לא אשכח. מרנץ
עומד מעל כולם שם ומרביץ בכולם את האווירה. יאללה, תשאירו, תשאירו! וצבי מתחיל לרקוד ולהשתולל, והוא מוריד את הקסדה וזורק אותה וכל מיני דברים כאלה שכאילו אתה רואה את השמחה האמיתית של החג, כאילו להבין את המהות של חנוכה, של ניצחון המעטים על הרבים, של ניצחון הרוח שלנו, עם ישראל, על היוונים. וכאילו אני חושב שזה מגלם בסיפורון קטן את המהות של צבי. אני קיבלתי את צבי בעצם למחלקה שלנו כחייל צעיר, ולחייל צעיר בדרך כלל זה לא טבעי להיכנס לחברה של גם מבוגרים, ותיקים, שכבר עברו, שכבר מגובשים. ובמקרה של מרן זה היה כניסה טבעית וחלקה, הרבה בזכות החיוכים, החיוביות שלו, החיבוקים, וגם הצחוקים, השטוטניקים, זה משהו שככה, אתה יודע, ישר מקרב וישר מחבר אותו. החבר'ה של המפלג של הפלוגה עשו על האש והזמינו אותי. כמובן שצבי היה שם, הוא גם חזר אחרי פעילות, חזר. ככה כמו שהוא חזר, הוא ישר נכנס לעניינים ולמנגל ותפקד על המוזיקה. הוא רקד וחייך והיה מבסוט וצחק, שתה קצת אפילו. וזה הזיכרון האחרון שלי מצבי, שהוא כל הזמן היה גם אוכל משהו וגם רוקד ושמח, כל הזמן עם חיוך רחב, וזה היה משהו שאי אפשר לקחת ממנו, וזה הזיכרון באמת האחרון שלי מצבי. במהלך כל המלחמה אצלנו באמר של החפ"ק כבר הפכה להיות איזו מסורת, שבה צבי מבקש ממני להקריא את תפילת הדרך לפני מבצעים. אני לא דתי בשום אופן, אבל זה ממש הפך להיות מסורת. הוא תמיד היה נותן לי את הכבוד הזה. כך גם בנסיעה האחרונה, שבה נסענו, יצאנו לפעילות. צבי צעק לי מהספסל האחורי של האמר להקריא את תפילת הדרך. ישב איתנו אורי אידלס, הרב, שהתחיל להגיד תפילת הדרך בעצמו, וצבי עצר אותו, ואמר לו, לא, לא, אצלנו באמר, אלון מקריא את תפילת הדרך, והוא צעק לי. ואידלס לא בדיוק הבין, כי הוא מכיר אותי, הוא יודע שאין לי כל כך קשר לדברים האלה. הוא שאל אותו, למה אלון? הוא אמר לו, כי אני אוהב איך שהוא עושה את זה. והוא צעק לי מאחורה, תפילת הדרך, ואני הקראתי. אלון אומר את תפילת הדרך, ואני רואה את צבי איך שהוא ככה אומר אמן, ונאנח, אומר, כמה שאני אוהב כשאלון אומר תפילת הדרך. הוא צעק חזק אמן, וזאת הייתה הנסיעה האחרונה. היה בן אדם כל כך ערכי, מצד שני כל כך חשוב לו לעשות כיף ולחייך ולהצחיק ולשמח אנשים ולא לדאוג. איזה זכות היה לי להכיר את הבן אדם הזה ולקבל השראה נכונה של מה העיקר בעולם הזה, איפה האמת מונחת, שהבנתי שהבן אדם נותן יותר ממה שהוא מקבל. כל ההוויה שלו הייתה נתינה. אבל היום בדיעבד, אחרי שקרה מה שקרה, אנחנו מתחברים את כל הסיפורים ביחד, פתאום אנחנו מבינים מי הוא היה. זה לא רגיל, זה לא אדם רגיל. כל פעם שאני צריך לתת, או שיש איזה מישהו שמטרים, או שיש איזה טרמפיסט, או משהו כזה, ישר הדמות שלו עולה לי בעיני רוחי. זה הזכיר כולנו ללכת לאורו של צבי. באמת, כל אחד לקח ממנו איזו תכונה אחת, להיות עוד יותר צבי, ובכך אני מקווה שבעזרת השם נקרב את הגאולה. ביום האחרון של המשלחת בקפריסין, אז היה מסיבת סיום. הוא בעצם עלה לבמה בשיא של המסיבה, לקח את המיקרופון ואמר זוהי גאולה. כי מבחינת צבי, שכולם ביחד ושמחים ויש אחדות, בשבילו זה הכל. כל כך קשה שצבי לא איתנו פה, אבל הרוח שלו פה איתנו. וגדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם. ובעזרת השם באמת שיהיה גאולה ונזכה לראות את צבי שוב. כאילו ידע מה הולך להיות, כאילו הרגיש מה הולך להיות, אמר לי, שמע, זה הסוף, המלחמה הזאת זה הסוף, אני מרגיש שזה הסוף. זאת המלחמה האחרונה, זאת המלחמה האחרונה של עם ישראל. זהו, פשוט כל הזמן דיבר על הגאולה, דיבר כל הזמן על המשיח. שנזכה, אחי, שנזכה ללכת בירושלים הפנויה, מבסוטים,
שכל העמים משתחווים לנו ומעריצים אותנו, ואנחנו, בעזרת השם אחי, כשיגיע המשיח כבר ינעל העולם. איך אני מחכה לזה, אתה לא מבין. את השמחה הזאת הם לא ייקחו ממך, ובשמחה הזאת אחי אני איתך. את השמחה הזאת הם לא ייקחו ממך, ובשמחה עם שורשים עמוק בנשמה. את התקווה